שהיא רוצה להגיד משהו. אז הרב נתן לה. מספרת לו שהיא אישה עשירה, גרה בקיסריה באיזה וילה גדולה. והיא קמה בבוקר, יוצאת לעבודה, בעסק שלה, רואה פאנצ'ר באוטו. היא תחליט חשאי בגלגלים, דרגים, זה לא בשבילה. התקשרה לבעלה המפונק שהוא עורך דין, גם כי זה לא מתאים, היא התקשרה לשגריר. כן, התקשרה, אחרי 3/4 שעה, מגיע האוטו של שגריר וזה. הוא אומר לה, גברת, מה את צריכה? ספר, הייתי פאנצ'ר. אתה יכול למה, נכון. רוצה, אני אגרור לך את האוטו לפאנצ'ריה. לא, זה לא בשביל הדברים האלה. אנחנו תגיד לך את האוטו, או אני אגרור לך אותו. הוא אמר, תשמע, תעשה לי טובה. צריכת לעבודה. או, אתה תחליט את הגלגל בעצמך. טוב, החליף את הגלגל, היא תוך כדי, הוא הוציאה פנקס צ'ק, היא כותבת לו 1,000 שקל. 1,000 שקל כותבת לו. ההוא סיים זה, יעבור לו צ'ק 1,000 שקל. הוא אומר לו, מה זה? לא, מתנה, אתה עוזר לי הרבה פה. הוא אומר, שמי, אני את החסד שעשיתי, אני לא מוכר בכסף. אני לא רוצה למך שקל אחד. אבל כבר כתבתי, וזה אני... הוא אומר, שמי, תשאיר את זה בכיס שלך. היום, אני אזכר כראשון שתפגשי אותה, תתני לו את זה. בסדר? טוב, בסדר. שמה את זה בתוך התיק שלה. הלכה, הגיעה לעבודה שלה. והיא, הלכו להפסקת צהריים לאכול באיזה מסעדה. ישבו שם, אכלו. מה, מלצרית שמה, אישה בהיריון בחודש השמיני. ממלצרת, הולכת, באה, מנקה, מגישה, מביאה, מוסיפה. כמה פעמים הולכת לבאה. התביישה, ואתה יושבת פה, אני, זה רגעים, איזה בטן, הולכת, מגישה, אומרת, תגידי לי, למה את ככה עם בטן כזאת בהיריון, את הולכת ועובדת לבאה? הולכת ובאה. אז... תשמעי, המצב בפרנסה מאוד קשה. אמרה לה, הוציאה את הצ'קל, אמרה 1,000 שקל בכיס, הוציאה לה את 1,000 שקל האלה. תשמעי, אני בכלל לא כמעט צדקה, אני לא רוצה 1,000 שקל. אומרת לה, זה לא צדקה, זה טיפ. אני רוצה להביא אורמה, שתיקח את זה, בסכנה, בחודש שמיני עומדת בצרות. בקיצר, לא, כן, תשמעי, אני צריך את זה מתנה, אני כך כמעט פעם פה. טוב, היא לקחה את הכסף הזה. היא, עכשיו מההתלהבות, 1,000 שקל ככה, משכורת של חודש קיבלה ב2 דקות, באה הביתה לבעלה, מספרת, תשמע, אני בזה, קיבלתי 1,000 שקל. הוא אמר לה, תגידי לי, זה מקיסריה? הצ'ק כתוב קיסריה? היא אומרת לה, כן, אתה יודע. תשמעי, זה אני בפאנצ'ר בבוקר, הוא שגריר, הוא בעצמו שגריר. אמר לה, תראי איך הקדוש ברוך הוא מגלגל, מה שהאדם צריך לקבל, בסופו של דבר יגיע אליו. איזה סיפור. היה עוד סיפור, ראיתי. איזה... אדם ירא שמיים. אדם ירא שמיים. איך? כן, כן. אדם ירא שמיים טס לשיקגו, וצריך להגיע משם לניו יורק. הוא היה יום שישי על הבוקר הוא טס, כנראה כמה שעות הטיסה הזאתי, הוא טס בבוקר, ובחשבון גם אם מתעכב חצי שעה וזה, הוא יגיע לפני שבת ברווח הביתה. הגיע, המטוס איחר בחצי שעה. אדם יכול להגיע. נכנסו למטוס, המטוס עומד מקורקע עוד חצי שעה. מה? הברית מכריז, תשמעו, נמצא שאת הברית צריך לנחות כאן בשדה התעופה, שום מטוס לא ממריא. בשעה הקרובה שום מטוס לא ממריא. עד שכל הפמליה וכל המטוסים, בקיצור סיכום מהפטרה, כל האנשים במטוס, תפס, גם אם זה יהיה עוד חצי שעה, עוד 3 דברים, גם כאלה תזמנו. טיסה נגיד X ויש לי עוד שעתיים רווח, אני אצליח. ויום, תקנים, שעה וחצי, יוציא ספר, בא ליד הילד, הוא עושה חשבון שהוא יצטרך לנחות בשבת. אמר, אם אני אשב פה בשיקגו, יש לי פה חבר כאן, אני תוך כמה דקות עם מונית, מגיע לביתה, עושה שבת אצלו. בא ליד הילד, הוא רוצה לרדת, ותשמע חביבי, שדה התעופה עכשיו נעול. שום מטוס לא טס, שום נוסע לא יורד בשום מטוס. טוב, חזר, פתח ספר יושב, אמר, מה אני אעשה עכשיו? שבת? אמר, שום אחד לא יורד, אבל האדם חולה כן יורד. הוא שיחק אותה עכשיו, מי שיודע, לא, עליכם יש לו התקף לב, אז יד שמאל כואבת, אדם מזיע וכאבים. הוא עשה הצגה שהוא, וואו, זה, הוא נפל עליו, מישהו
שיושב לידו במושב במטוס, מה קרה? וזה לא יודע, כאב ביד, בחזה, כל היד השמאלית שלי שותקת. בקיצור, מכריזים במטוס, אם יש כאן רופא, באה איזו אישה אחת, מוציאת את המכשיר הזה, בודקת אותו, היא אומרת, התקף לב. הוא נהיה חיוור, הוא אומר, אני עושה הצגות, האם מצא לי התקף לב באמת? לא משנה. בקיצור, מה עושים? אמרה להם, מיד, אלונקה לקחת אותו מפה. כיסא גלגלים מיד. טוב, הגיעו מכיסא גלגלים, מושכים אותו, אבל היא אומרת להם, הרופאה, אף אחד, כאילו, לא שולחים אותו לבד. צריך מישהו סמוך איתו, אני מוכנה לאבד את הטיסה שלי, אני נוסעת איתו. חביבי, הוא הולך לשם משפטים אותו עכשיו, של שבת. בקיצור, היא לוקחת אותו כיסא גלגלים, נוסעים בטרמינל שם בזה, יוצאים מכל השטח הזה, אמר לה, גברת, תעצרי שנייה, עצר מה, כל קופ ברח, הגיע שבת הביתה, מוצא שבת, חזר בחזרה לבית שלו. הוא חוזר בחזרה לעיר שלו, מספר לרב של כל הסיפור שהיה. ככה וככה היה, כמה דקות, וזה כל שבתיתי שם, הרב שלו שמה. והרב של, כאילו, הרב שני סיפורים ככה, של אנשים שעם התורה וזה, היה להם איזה עניין. הרב שלו, אחרי איזה שנה, טס לשיקגו. הוא היה גר שם וזה, דורש פה, דורש שם. באחד מהדרשות, קמה איזו אישה אחת לספר לו, הוא סיפר להם סיפורים, אז הוא סיפר גם סיפור. היא סיפרה. מה את רוצה לספר? תשמע, אומרת לו, אני לפני שנה טסתי במטוס. היינו צריכים לטוס, היה עוד מעט שבת, ואני רוצה לרדת מהמטוס. ואיך אני ארד מהמטוס? היה איזה אחד שם שהרגשתי שעושה את עצמו, ואני בכלל לא רופאה. איך אני אברח מהמטוס? לא נתתי לאף אחד לרדת, עשיתי ככה וככה. עכשיו אמרתי, עכשיו מוציאה אותו, צריך אותו לבית חולים. פתאום הבחור הזה קם לי באמצע, ברח לי, איך שמחתי שהוא ברח? גם אני. אז הוא מבין שזה, התלמיד שלו ככה קרה. כשאדם רוצה באמת לעשות איזה מצווה וכזה ליבה,